שלום לכולם. אנחנו נעשה היום הדגמה של דיו. ולפני שאנחנו ממש ניכנס להדגמה, אני רוצה לעשות כמה דברים טכניים. א', אני רוצה לדבר על כלים, על כלים מקובלים בכל העולם הזה שנקרא דיו. ואז אני אראה לכם קצת עבודות שלי. בנושא של קו, איך עובדים עם קו, שהדברים האלה אתם סך הכל מכירים אותם והם לא עוזרים לכם, ואז אני אעשה הדגמה קצת יותר מפורטת ונדבר על עבודה במכחול, שבעיניי זאת המורכבות של הדבר הזה. חברים, תשימו לב שאנחנו פה מסתכלים על כל מיני כלים. אנחנו רואים באופן מאוד מובהק מצד ימין כלים שהם בעצם כלים של קו, כן? זאת אומרת, אם אני מדבר על כל מיני כאלה רפידוגרפים או עיתים, כן? שלושת אלה שלמעלה מצד ימין, אז בעצם אני מדבר על ממש עיתים שאתם מכירים בכל מיני הובעים. מתחתיהם אתם רואים נוצות, כן? ציפורניים, מה שנקרא. גם קווים, כל מיני סוגים של ציפורניים, אלה שיודעים לעשות קווים דקים וקווים עבים יותר, ובאמצע אתם רואים שם איזה ציפורן כזאת קליגרפית יותר לכתיבה, ולמטה אתם רואים את הידית השחורה הזאת שבעצם בתוכה הם נכנסים, ואת זה טובלים בדיו, ובאופן כאילו מאוד בסיסי הדבר הזה יודע לעשות קו, כן? כל מיני קווים. מצד שמאל אנחנו רואים מכחולים, כן? כל מיני סוגים של מכחולים. אז אנחנו רואים בעצם מצד שמאל מכחול כזה סיני, כן? מכחול קליגרפי, שבעצם אם טובלים אותו אז יש לו שפיץ כזה מאוד דק, אבל מצד שני יש לו מין בשר כזה, הוא די עבה, והוא יודע לעשות דברים כאלה מאוד גדולים. לידו אנחנו רואים מכחול כזה מפלסטיק שבתוכו אפשר למלא מים. הדבר הזה מאוד נחמד ועובד, ואתם יכולים לנסות את זה. ובאמצע אנחנו רואים שני מכחולים רגילים. חברים, אתם רואים פה הרבה כלים, אתם לא צריכים לקנות את כל זה, אתם רק צריכים לקנות את מה שאמרתי לכם לקנות. אם אתם רוצים לקנות דברים אקסטרה בנוסף, אתם יכולים לעשות את זה, אין שום מניעה, וזה יעזור לכם וכן הלאה. לגבי נוצות, הציפורניים, אני לא אמרתי לקנות כי נראה לי שזה דבר כזה מאוד old school, נכון לימינו, ולאו דווקא אתם תוכלו למצוא את זה או למצוא את הווריאציה האיכותית של הדבר הזה. אני מניח שבאינטרנט בכל מיני מקומות אפשר להזמין את זה. אני רוצה להראות כמה עבודות או כמה מחשבות בנושא של קו בדיו. מאוד חשוב להבין כמה דברים לגבי דיו או לגבי אופן העבודה הזה. תשימו לב שמה שאתם רואים, בעצם העבודה הזאת היא מורכבת אך ורק מקווים ונקודות וכפכובים וקווים שעולים על קווים, וכתוצאה מזה בונים כתמים קיים וקיים פחות. אין פה דילול של דיו, אלא בעצם הדבר הזה עשוי רק בדיו שחור, כן? לדעתי אין צורך פה יותר מדי להרחיב, אלא הדבר הזה יותר בשביל לשטוף את העיניים ולהזכיר כל מיני דברים שאנחנו מכירים. אני עובר על כמה עבודות. כן, או למשל נגיד עבודה כזאת, שימו לב לשמיים כאלה מאוד מאוד עדינים. אני לאו דווקא אומר שהכל פה מוצלח, אלא דווקא בעיניי להדגים פה איזושהי מחשבה, מחשבה על דיו, כן? מחשבה על קו, על תנועה של קו, על תזוזה של קטם, על קיעות, גרפיות וכן הלאה. אני יודע שאין לכם, אין לכם את הכלים האלה, אפשר לעשות דברים דומים גם ברפידוגרף, זאת אומרת אין מניעה אם אין לכם ציפורניים, אז לאו דווקא יש מניעה לעבוד בקו, אלא אתם צריכים לעשות את זה בעיתים, ברפידוגרף.
קונטרסט, חברים, אור וצל, דברים מאוד כאלה קיים ונוכחים מקדימה ביחס לדברים הרבה יותר עדינים מאחורה, תנועה של הקטם במרחב ביחס לבנייה של חלל, כן, או אם נגיד במילים אחרות אני מדבר על כל השדות האלה והכביש והדשא לגובה, שימו לב איך הקו מונח שם. או למשל עבודה מהסוג הזה, שבעצם עבודה כזאת הרבה יותר אוורירית, עדינה, פתוחה, לבנה, לגמרי בנויה מקווים ונקודות, כן? קווים דקים מאוד, מה שקורה בהר מאחורה ביחס לקווים מאוד, מה שקורה ביחס לעץ ולדשא שנמצאים מקדימה. אני חושב שהדבר הזה הוא, כמו שאמרתי, הוא לא חדש לכם, ונראה לי שזה די ברור ואין פה צורך להרחיב, אבל תשימו לב למשל לסגנון של כל מיני אזורים בכל מיני אופנים שונים, כן? אפרופו למשל מה יד יודעת לעשות כשהיא מחזיקה עט. הנה, זאת העבודה האחרונה בנושא שלנו, של הקו. עוד פעם, צפיפות של קווים, קווים שעולים על קווים, קווים שעובדים בקרוס-הייצ'ינג, קווים שבונים קאויות כתוצאה מזה שיש שם קווים עבים ומאוד מאוד צפופים, למשל מה שקורה ברקע ומה שקורה באף. אוקיי, עכשיו אנחנו נעבור להדגמה במכחול. חברים, אנחנו מדברים על מכחול. מצד אחד, נראה לי שאתם מכירים את הכלי הזה, כלי כאילו הכי כזה שאתם נראה לי מכירים את זה גם מילדות, שציירתם עם זה די הרבה בגן ילדים, צבע מים וכן הלאה. מצד שני, חברים, אתם חייבים להבין את הכלי הזה ואת המורכבות שלו. זאת אומרת, זה כלי מאוד מאוד כזה, מצד אחד בסיסי וראשוני, מצד שני מאוד מורכב ויודע לעשות הרבה דברים. על מנת להבחין בכל מיני הבדלים ביחס לכל מיני אופציות שיש במכחול, אנחנו חייבים להיות מודעים בעצם למה יש בתוך מכחול. חברים, תשימו לב, יש לי פה מכחול שעומד במים, כן, הוא מורטב, ואז אני מוציא ממנו קצת את המים, אבל עדיין זה מכחול לא קטן, כמו שאתם רואים, והוא רטוב במים. באופן מובהק, תשימו לב בעצם שלמכחול הזה יש שפיץ מאוד מאוד חד, יש לו די הרבה שערות, כך שאפשר ללחוץ עליו ולהוציא ממנו כל מיני דברים כנראה מאוד עבים ונרחבים. מצד שלישי, אפשר לא ללחוץ עליו כל כך חזק, אלא לעבוד יותר עם הצד שלו, כן? עם הדבר הזה שאתם חייבים להבין שיש למכחול, כן? יש את זה ויש את זה. ותכף אנחנו נדגים. תשימו לב, באופן הכי בסיסי, אני מתחיל להתאמן במכחול, נקודות, נקודות קטנות יותר, קווים כאלה ביחס. אז דיברנו על קווים, על קווים במכחול ועל בדיקה של מכחול ביחס לאופציות שלו. תשימו לב שנכון לכרגע, כל מה שעשיתי, עבדתי במיוחד עם שפיץ של מכחול, ואני יכול להמשיך לעבוד עם שפיץ של מכחול. זאת אומרת, כאילו ממש אני יכול להמשיך לבדוק את הדברים האלה, איך השפיץ עובד, והשפיץ יודע לעשות הרבה מאוד דברים שונים, כן? זאת אומרת, ממש תשימו לב, הנה אני עובד עם שפיץ, אני ממשיך לעבוד עם שפיץ. בעיניי זה מאוד מאוד פרודוקטיבי לעשות את הדברים האלה בשלבים הראשונים ולהבין מה אתם מחזיקים ביד ואיזה אופציות יש לדבר הזה באופן הכי רחב של ההבנה, כן? זאת אומרת, כאילו, איזה ביטויים יש למכחול. בעיניי מאוד פרודוקטיבי, למשל, לעשות דף ביחס לעצים. לא יודע, כל מיני עצים שאתם רוצים לעשות, ביחס לזה שאתם, כשאתם עושים את העצים,
אתם מתאמנים במכחול, אתם חייבים להיות רגישים ללחיצה במכחול, למהירות של מכחול, או עד כמה הדבר הזה מהיר או איטי, עד כמה הדבר הזה ישר או מעוקל. אז הנה, מצד אחד עץ מהסוג הזה, מצד שני עץ מהסוג הזה, כן? שכולנו מכירים את העץ הזה באופן הכי מינימליסטי של הדבר, כן? הנה, דקל ביחס פתאום לדשא, כן? זאת אומרת, איזה שהם דברים שמתחילים ממשהו עווה והופכים למשהו מאוד מאוד דק. אגב, אני בהתחלה לוחץ על המכחול ולקראת הסוף אני משחרר תוך כדי סיבוב, אני מסובב את המכחול ככה, באופן הזה, אם אתם שמים לב ליד שלי מה אני עושה עכשיו, תבדקו את המצב הזה. בעיניי, משהו שאתם חייבים להיות רגישים אליו, תסתכלו רגע על העלים האלה או מה שקרה, אני מדבר דווקא על הדברים האלה הקרועים או המצב הזה שבמכחול מתחיל להתייבש דיו ומתחילה לצאת איזושהי טקסטורה מהדבר הזה. אתם חייבים להיות מאוד מאוד רגישים למצב הזה, להבין את האיכות של המצב הזה ולאו דווקא כאילו לשאוף תמיד לאיזשהו ניקיון שחור כזה מאוד אטום, אלא דווקא להשתמש בשקיפויות, להשתמש בכל מיני מקומות כאלה שרואים דרך לגמרי. אתם חייבים להתנסות במצב הזה, שאתם, מה שאתם רואים עכשיו, אני ממש מנגב את המכחול, תובל אותו בדיו, ואז אני שוב מייבש אותו, ואז בעצם קורה איזשהו מצב של מכחול יבש, כן? זה נקרא מכחול יבש. זה אגב מצב שמאוד מזכיר פחם, זה לגמרי מצב שיודע לעבוד בשכבות, כן? כששכבה אחת מתייבשת ואני ממשיך לעלות, הדבר הזה מאוד מאוד שקוף. זאת לגמרי טכניקה מאוד יפה שיכולה לעבוד. תרגיל מאוד מאוד יפה, או ניסיון להבין את המכחול דווקא על הצד המורכב שלו, אתם תמצאו כמובן בציור סיני. כל מה שקשור לבמבוקים, ציפורים, נופים בדיו, אני מדבר דווקא על הדברים העתיקים והמסורתיים, כדאי לכם לחפש את הדברים האלה באינטרנט ולהסתכל, הם בהחלט מאסטרים לגמרי, מאסטרים של מכחול ומאסטרים של קליגרפיה ומאסטרים בכתיבה. משהו חשוב שאתם חייבים להבין לגבי דיו, זה לגבי הלבנים. הרי תחשבו, אם אתם מכירים את הדבר הזה של עיפרון ופחם, שבעצם אתם מכסים דף ואז אתם מוחקים ומוציאים בחזרה את הלבנים, אתם חייבים להבין שהדבר הזה בדיו ממש לא עובד. זאת אומרת, אנחנו חייבים פה להתחשב בלבנים מראש ולהשאיר אותם איפה שהם צריכים להישאר. אי אפשר למחוק את הדבר הזה או להעביר אותו, ובמילים אחרות אתם מאוד מאוד צריכים להיות עירים לזה טון הכי בהיר שיש לכם, זה הלבן הלא מטופל של הנייר, זאת אומרת, כאילו לבן שלא שמתם עליו דיו. זאת אומרת, במילים אחרות, תחשבו שיש לכם מצב שיש תפוח, בתפוח הזה אתם חייבים להשאיר לבן של נייר מראש, כן? להתחשב בו. כדאי לכם מאוד מאוד ביוטיוב להסתכל על הדגמות של סינים ביחס לציורי במבוק. אני אעשה אחד, או ניסיון לעשות אחד, אני לא מאסטר בזה, אבל אני קצת יודע. הדבר הזה נורא נורא, הוא נראה קל על פניו, אבל תנסו את זה, אתם תבינו שהדבר הזה הוא מאוד מאוד לא קל. צריך אגב לשבת מאוד נוח, אני ככה, יש פה חצובה, אז אני לאו דווקא יושב נוח. אם לא יוצא טוב, אתם תצטרכו לסלוח לי או נעשה עוד דף אחד. בכל אופן צמחייה, כן? או במבוקים. שימו לב להנחה של מכחול, אני אעבוד די מהר, כי אני חייב לעבוד מהר בדבר הזה.
תסתכלו איך אני עושה דברים עם צד של מכחול ביחס לשפיד של מכחול, כן? אני באופן מובהק מתחיל עכשיו לעבוד על גבולים עם צד של מכחול. כן, הנה אנחנו רואים פה גבול אחד עם כל הקרעים שלו ועם כל ה... איפה שהדיו בעצם מתייבש וכן הלאה. תשימו לב למשל שאני כרגע עבדתי עם דיו שחור, אבל פה דווקא בקוס יש לי כבר מים כאלה מלוכלכים, שאני מניח שאם אני אשתמש רק במים האלה אז אני אצליח להגיע פה לאפורים מאוד מאוד כאלה מעניינים ויפים. ואני ממשיך עם הגבולים, כן? הנה גבול אפור, כן? ואם אנחנו רוצים גבול, עוד גבול אחד אפור, אז הנה עוד גבול אפור ביחס לאיזשהו גבול שחור כאן, ועוד אחד פה. תשימו לב שכל הדברים האלה נעשו מאוד מאוד מהר ביחס ללחיצה מאוד גדולה של מכחול, ואנחנו רואים את זה בכל המקומות האלה, כן? כל המקומות שאני מניח את המכחול חזק על הדף, ואז אני קצת משחרר ומושך באופן מאוד מהיר, ואז יש לחיצה והרמה, ואז עוד לחיצה ועוד פעם משיכה. אנחנו רואים את זה בכל המקומות האלה, במקומות יותר מוצלח ובמקומות פחות מוצלח. ואז למשל אני עובר לעלים, בא לי לעשות פה קצת עלים מכל מיני סוגים, גם עלים אפורים וגם עלים שחורים. אני אתחיל מהעלים האפורים כי בא לי שהם יהיו בשכבה מלמטה, כן? הנה כמה עלים כאלה, ואז כמה עלים ועכשיו בא לי לעשות קצת קווים כאלה מאוד דקים, בתקווה שהם יצאו מאוד דק, בשחור, ביחס לקונקשן הזה של העלה והגבול. אני עובד פה עם שפיץ באופן מאוד מאוד מובהק. הנה אנחנו מתקרבים לסוף ההדגמה, ואני רוצה קצת יותר לדבר נכון לכרגע על טכניקה שקצת דיברתי עליה בהתחלה, על מכחול יבש, מה קורה בעצם כשאנחנו עובדים באופן יותר עדין ושכבתי ובונים את זה לאט לאט מכל מיני דברים כאלה מאוד שקופים וקרויים, כן? אז הנה היה לי מכחול טבול במים, טבלתי אותו בדיו ואני עוד פעם קצת מייבש אותו, ובא לי דווקא ללכת על, על איזה נוף, נוף של ערים ועצים, כן? הנה יש לנו איזו שכבה ראשונה כזאת מאוד מהירה, אקספרסיבית, אפורה, ואני אגב יכול להמשיך עוד לעבוד עם היבש הזה בלי שעוד הוספתי פה צבע, אלא דווקא להכניס פה כל מיני דברים כאלה מאוד עדינים והפרפרים. עוד פעם, אתם חייבים להבין את המצב של מה שאני עושה עכשיו, זה איזושהי שכבה ראשונה או שכבת הכנה או משהו שיש מתחת, ואני בהחלט באיזשהו שלב, יכול להיות אפילו עכשיו, אני ארצה כל מיני דברים כאלה הרבה יותר קונטרסטיים וקיים ביחס לדבר הזה. זה יכול להיות כל דבר, לא יודע, יכול להיות עצים עם אבנים,
כן, אז הנה, יש לנו פה עץ. הנה, התחלה של עץ, תשים לב שבהתחלה פה בשביל לעשות את העץ הזה אני עבדתי עם לחיצה כזאת מאוד גדולה של מכחול ביחס לכל מיני דברים כאלה קיים. ואז כשהגעתי לענפים היותר גבוהים התחלתי להרים את זה קצת בתקווה לקבל פה משהו יותר דק. אני אמשיך עוד קצת לעבוד עם קצה של מכחול ביחס לענפים. שימו לב לאיזשהו שילוב של מכחול יבש ביחס למכחול רטוב ולמה שעשיתי לפני זה עם הבמבוקים, כן? בהחלט איזושהי מחשבה כאילו של שילוב של שתי הדברים האלה. זה. ואז בא לי פה בצד להוסיף איזה ספסל. ספסל כזה מאוד מהיר וגרפי, כזה סוג של ספסל, ביחס לרגליים כאלה. זה. ואז גם בא לי להוסיף מאחורה כל מיני עצים יותר קטנים, כל מיני דברים קצת יותר כאלה על מנת לייצר פה איזה משהו במרחב, כן? ואז איזושהי צמחייה כזאת מאוד קהה מקדימה על מנת לתת פה איזה משהו כזה שכבתי ותלת מימדי ביחס לגוונים ולקונטרסט שקיים בתוך הדבר הזה. אתם מאוד חייבים להיזהר מעומס. דיו מאוד מאוד לא אוהב עומס. חייבים להישאר הרבה לבנים. בעיניי המשחק הזה בין הדיו עצמו לבין הלבן של הנייר הוא מאוד מאוד עקרוני. זהו, בעיניי אתם צריכים להתחיל להתאמן במכחול. אני חושב שדווקא נוף. נוף יכול להיות מאוד מאוד פרודוקטיבי ביחס לדבר הזה. תודה רבה שצפיתם, להתראות לכולם.